קבוצים פה. עקרונית הרהיטים. נכון. או עם זחל. זה הזחל, אבל אחרי זה הופך להיות חיפושית שמנה. וואי, איך זה לא עקרונית הרהיטים. איך אתה יודע את זה? אולי אתה טועה. עשיתי עבודה מקדימה. עקרונית הזחל לשתיים עד שבע שנים. אוקיי, הוא ניצל גזע עץ שמצאנו אותו בצד. איך אנחנו מזהינו שיש פה תולעים? אז איך אנחנו מזהים? אפשר לראות קודם כל את כל החורים האלה בעץ, וגם את כל הריקבון שיש בעץ, זה מוכיח שיש פה ודאי משהו שחי, משהו שאכל אותו. בכל יש משהו חלול. כן, גם בדקנו שהוא חלול עם מקל. וואו! זה גם משהו כולו חלול ומלא בחיות. כאילו אם אתה דופק לו ניסור באמצע, בטח אתה מוצא ימבה. כן, כן. יואו, איזה גואל. אנחנו מסתפקים, משאירים, הכל בסדר, אפשר לחוות את זה.